שלום לכם וערב טוב, מיד נביא את הסיפורים המעניינים מהעולם. נמשיך לעקוב אחר המחאה בירדן וההשפעות שיש למחאה הזאת על העולם הערבי כולו. נהיה בסעודיה, שם החלו היום בפעם הראשונה להנפיק רישיונות נהיגה לנשים, וזה חלק ממהלך נרחב הרבה יותר. נשמע על חקיקה בדרום אפריקה שמבקשת להפקיע אדמות מאזרחים לבנים ולחלקן לשחורים, וגם נדבר עם זוהר בהלול על אחמד סעיד, קריין הנקסה המצרי ששידר פייק ניוז הרבה לפני דונלד טראמפ בששת הימים. הוא הלך היום לעולמו. הפסקה קצרה ומתחילים. התחזית משודרת בחסות. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים קונים בעולם. התחזית משודרת בחסות. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים קונים בעולם. זה אפילו אותו בד. כן, אבל לא טעמנו את זה מראש. שנינו נראים טוב. הערב יהיה כאן הסופר אדגר קרת עם ספר חדש ומקסים. הוא יספר על המכתב שאשתו שירה גפן כתבה לראש הממשלה בנימין נתניהו, וגם אתגר, אתה תחשוף הערב פרשה שבמרכזה רוח רפאים שהפכה לקוף וקנתה צוללת בגרמניה. היית חייב לדחוף את הקטע הזה עם הצוללת לפרומו, אה? הערב. התוכנית משודרת בחסות. כמה כואב לך מאחת עד עשר? ארבע מאות! זה מקסליק מג'לס 400, מספר חזק בחבים. שלום לכם וערב טוב, אלה כותרות העולם היום. בירדן מונה ראש ממשלה חדש, עומר רזז, מהלך שנועד להרגיע את המחאה שהתלהטה בימים האחרונים, אבל עדי המחאה הזאת אינם עוצרים בגבולות הממלכה ההשמית, ובמפרץ חוששים שגורמים חיצוניים בוחשים במתרחש שם. בסעודיה, הנפיקו היום בפעם הראשונה רישיונות נהיגה לנשים במסגרת הרפורמות שהנהיג יורש היצר. נשאל עד כמה אמיתי השינוי בממלכה, והאם יש שיפור במצבם של זכויות האדם. חקיקה חדשה בדרום אפריקה שואפת לתקן את עוולות משטר האפרטהייד ולהפקיע קרקעות שבבעלות לבנים ולחלקן מחדש. והעולם הערבי נפרד היום ממי שזכה לכינוי שדרן הנקסה ממצרים, אחמד סעיד. הוא התפרסם בשידורי התעמולה של קהיר במהלך מלחמת ששת הימים וסיפק למאזיניו מצג שווא שנועד לחסות על התבוסה של כוחות ערב. אנחנו פותחים עם ירדן והמחאה שהסעירה, ממשיכה להסעיר את הממלכה מאז סוף השבוע. ראש ממשלה חדש מונה היום בניסיון להרגיע את המחאה, אבל המשבר הירדני רק מצטרף לשורה ארוכה של משברים באזור שלנו, בעולם הערבי, ובהם המלחמות בסוריה ובתימן, החרם של מדינות המפרץ על קטר. איתנו בעניין הזה אלי אבידר, שלום. אלי, יושב ראש פורום מזרח תיכון חכם, מחבר הספר התהום, ולצורך השיחה שתכף נדבר עליה, על יחסי ירדן והשכנות, גם מי שעמד בראש הנציגות הישראלית בקטר. אתה יודע מה, לפני הכל, בוא נראה דברים שאומר המלך. ביקורת חסרת תקדים, בעיקר חסרת תקדים כשמדובר על ביקורת שהיא אל מול המצלמות של מלך ירדן, בשרים שלו, בשרים של הממשלה הירדנית. בוא נראה את הדברים. إذا وزير بيجي بفكر إنه أنا جاي وزير حتى بس أقول على الكرسي وأخذ الراتب بكفي فمن يوم وطالع لما بقول إنه إذا واحد ما بده يتحمل المسؤولية ما يضل بالكرسي هدول الوزراء من وين جبناهم؟ جبناهم من الصين؟ يعني من الشمال للجنوب يعني بقدرش تقول لي إنه أنا يعني هدول أجانب هدول أردنيين طيب كمان متى المسؤول بده يتحمل المسؤولية؟ مش إنه أنا بطلع مرة على محافظة بعد ما رجع كل يوم لازم يكون في وزير بكل محافظة עבדאללה מלך ירדן נראה לחוץ מאוד בפגישה הזאת, אבל לא רק הוא לחוץ, נכון? גם השכנות של ירדן. גם השכנות, אבל לא בעיקר לחוץ, כיוון שהייתה מחאה לאורך השנים מאז האביב הערבי בירדן, לכל אורך התקופה הזאת, אבל זו הפעם הראשונה שאפשר לראות מחאה יומית מאורגנת על ידי ארגון שנקרא אל-אחרר, שיוצא כל ערב אחרי האפטר בערב של רמדאן, יוצאים ומתעמתים עם כוחות הביטחון בפעם הראשונה, זה דבר שמאוד מלחיץ את המלך, ואין ספק שזה בא לידי ביטוי במה שהוא אמר כאן. אבל אלי, אתה מדבר על כך שהמחאה היא מאוד אותנטית והיא מאוד עממית, והיא באה עם שכבת הביניים, אבל יש מי שאומרים,
בעיקר שמעתי את זה היום מצד הקטרים, שזה משבר שאולי מישהו מנסה להפעיל לחץ על המלך מבחוץ, כדי שאולי יסכים ללכת הלאה עם עסקת המאה של הנשיא טראמפ. יש האשמות של הבחריינים שאומרים שאלג'זירה בוחשת בתוך הסיפור. עד כמה אתה רואה שיש נגיעות חיצוניות במשבר הפנים ירדני הזה? מי שדיבר זה היה ראש ממשלת קטר, חמד בן ג'סם, האיש נולד בקונספירציה, חי בקונספירציה ולעולם לא יצא מהקונספירציה. הוא היה חייב לשדר איזשהו מצג של קונספירציה שבעצם גורמים זרים מלבים את האש בתוך ירדן, כדי שירדן תצטרף למחנה הסעודי שתומך בטראמפ. הדבר הזה הוא שטות גמורה, הוא לא רציני, ובמיוחד שאנשים שנמצאים כאשר אתה בוחן את האנשים שיוצאים לרחובות בירדן, לא מדובר באחים מוסלמים, לא מדובר באנשים, מדובר בכל שכבות האוכלוסייה שפשוט קשה להם, קשה להם באופן אובייקטיבי. אתה הזכרת את חמד בן ג'סם, היום שר החוץ הקטרי מדבר על הצורך של מדינות ערב לסייע לירדן במשבר הזה. אולי גם הדברים האלה מלמדים עד כמה זה מלחיץ אותם שם במפרץ, מה שקורה עכשיו בירדן. בוא נראה את הדברים שלו. ما يحدث الان من توتر هو بالفعل بالنسبه لنا امر مؤسف اذا كان لم يكون هناك يعني مخرج واضح او دعم لاعاده استقرار الاردن. نرى ان واجب على كافه الدول العربيه وحلفاء الاردن دعم الاردن في هذه المرحله للخروج من هذه الحاله التوتر. מה שמיוחד עכשיו במשבר הנוכחי בירדן, שהוא מוצא את ירדן בזמן שיא של מתיחות בתוך המפרץ עצמו. אתמול מלאה שנה לחרם שהטילו מדינות המפרץ ובראשן סעודיה נגד קטר. עד כמה המשבר הפנים-מפרצי משפיע על היכולת עכשיו לפתור את המשבר ולסייע באמת לירדנים? ראשית צריך להבין, העולם הערבי צלח את האביב הערבי בשן ועין. מדינות המפרץ צלחו אותו בלי מאומות משמעותיות, חוץ מאשר בחרן, שגם התגברה לבסוף. אף מדינה ערבית לא רוצה כרגע עוד גל כזה המוני, אנטי-ממסדי, באחת ממדינות ערב, שיעורר את שאר העמים באזור להתקומם באותה צורה. עד היום גם לא הייתה שום מחאה בשום ממלכה או נסיכות, נכון? זו פעם ראשונה שיש מחאה, ומאז פרוץ העולם, מאז פרוץ המהומות בעולם הערבי, פעם ראשונה שיש מחאה בתוך ממלכה. לא, קודם כל הייתה מחאה משמעותית בבחרן, והייתה מחאה... אבל דוקאה מהר מאוד. דוקאה יחסית, כן, עם חיילים סעודים שחצו את הגשר. אבל גם הייתה מחאה במזרח סעודיה, באוכלוסייה השיעית של סעודיה. גם היו מספר מחאות באזור קווית, אבל הדבר הזה לא יצא מכלל שליטה. זוהי הפעם הראשונה, לילה אחרי לילה, מצלמות טלוויזיה, מצלמות אנשים עם פנים חשופים, פנים חשופות, סליחה, יוצאים לרחובות ומתעמתים עם כוחות הביטחון. אבל הדבר החשוב שצריך להגיד, הלחץ של המלך הוא לחץ מובן, כיוון שזה לא עניין של ממשלה. אנשים שהם לא מרוצים, אנשים שלא מצליחים להתפרנס, אנשים משכילים שלא רואים את העתיד שלהם. לשכנים יש סיבה לחשוש, למדינות המפרץ יש סיבה לחשוש, אלי? למדינות המפרץ תמיד יש סיבה לחשוש כשמדינה ערבית קורא למצב כזה. אני חושב שבסופו של דבר מדינות המפרץ כדי להרגיע, סביר להניח שהם יזרימו לשם כסף כדי להרגיע את המדינה הזאת, אבל אי אפשר לדעת לאן זה הולך. כולנו צפינו את מה שצפינו ב-2010 ויצאנו כשאנחנו מופתעים, ולכן אי אפשר לדעת לאן זה ילך. אנחנו רק מקווים שהיציבות תישמר שם. אלי אבידר, יושב ראש פורום מזרח תיכון חכם, וגם מי שעמד בראש הנציגות הישראלית בקטר. תודה רבה. תודה רבה. עכשיו למסע היומי שלנו, מסביב לעולם, ב-80 שניות. Abbiamo trovato una tomba, come non capita sempre di trovarla, una tomba inviolata, che noi vediamo esattamente com'era 2500 anni fa. Being one of the biggest events in recent world history, we wanted to get involved with the whole hype and fun that's happening at the moment.
取り出して別の作品になる部屋に入ってみます。משרד הרישוי בסעודיה החל להנפיק רישיונות נהיגה לנשים, זאת במסגרת המדיניות החדשה של יורש העצר שנועדה לאפשר לנשים לנהוג לבדן ברכב. בינתיים, בבתי המעצר בסעודיה, עדיין מוחזקות כמה פעילות סעודיות לזכויות אדם שקראו לבטל עוד חוקים מפלים, ואיתנו הדוקטור מיכל יערי, שלום, ערב טוב. מיכל יערי, מומחית לסעודיה, אוניברסיטת תל אביב, האוניברסיטה הפתוחה. מיכל, מצד אחד אנחנו רואים ויש תמונות, תכף נראה אותן, של נשים אוחזות ברישיונות הנהיגה, זה באמת דבר שלא ראינו מעולם, אבל מצד שני יש עדיין נשים שמוחזקות בבתי המעצר, איך מסבירים את הסתירה הזאת? זאת בדיוק המורכבות שאילה צריך להתמודד כשאתה מקדם צעדים כל כך דרמטיים. מצד אחד, באמת כמו שאמרת, יש כאן מהפך. שנים נשים ניסו לקדם ובאמת הצליחו את סיפור הנהיגה, אבל יחד עם זאת יש לנו כוחות שמרנים, רובה מהממסד הדתי או תומכים בו, שלא רואים בעין יפה את המהלך הזה, ולכן הם מתנגדים לזה גם באופן פומבי וגם אחרי דלתות סגורות. ויכול בהחלט להיות שמוחמד בן סלמן ניסה לרצות אותם דרך המהלך הזה. אני חושבת שזאת הייתה טעות מצידו, משום שהביקורת שהוא ספה גם בתוך סעודיה וגם מחוץ לה הייתה מאוד מאוד רחבה ונוקבת, ואולי הוא עשה שגיאה בנושא הזה. כלומר, נשים יוכלו לאחוז בהגה, אבל לגבי מות ההילוכים, זה עוד לא קורה כל כך מהר, את אומרת. בואו, צריך להסביר שיש פער בין ההצהרה שהיא חשובה לכשעצמה לבין הביצוע שלה בפועל. אני אתן לך כמה דוגמאות לביקורת שכבר היום עולה בעיתונות הסעודית. ראשית, מקומות העבודה לא ייצרו חניונים שמתאימים לחניית המכוניות שאיתן תגן האנשים. אוקיי. שנית, מסתבר שבסך הכל בין 5-6 ערים בסעודיה, בסך הכל בין 5-6 ערים, יש בעצם מתי ספר לנהיגת נשים, שכמובן נשים הן אלה שמדריכות. ושלישית, וזה צוד ביקורת מאוד מאוד נוקבת, שיעורי הנהיגה לנשים בממוצע הם פי 6 מהמחיר שגבר צריך לשלם, וגם מדובר ביותר שיעורים. מה ההסבר של משרד התחבורה הסעודי? נשים, אנחנו רוצים מאוד להשקיע בשיעורים שלהם, ולכן אנחנו לוקחים את המורים הטובים ביותר, את המורות הטובות ביותר. אבל כל זה לא יקלקל את השמחה. יש כבר נשים שאוחזות ברישיון נהיגה. בוא נראה את הראשונות שזכו בפרס הזה בסעודיה. הנה. אני רוצה את הילדים למדרסה, אינשאללה. اكيد بحب الوالده والوالد وشيهم يعني جدا جدا سعيده يعني من رجال الامن من دور كيف استقبلونا وكيف يعني وجهونا كيف نسوي الرخص ميخائيل كش مدبرين זה חדש? לא, זה מרגש. זה באמת מרגש. אז זה חדש ומרגש, אבל כשמדברים על הרפורמות של MBS, של מוחמד בן סלמן, זה לא מסתכם בנהיגה. נהיגה זה דבר שאפשר, זה מצטלם היטב, אבל הרפורמות הרבה יותר רחבות, וכבר רואים אותן בשטח גם. אני לא רוצה לקלקל את השמחה, אבל אני חייבת לומר שהרפורמות הדרמטיות ביותר נובעות בראש ובראשונה מסיבות כלכליות. גם המהפך הדרמטי שאנחנו רואים עכשיו הוא תוצר של חשיבה כלכלית. כשאני רוצה בעצם לשלב את אנשים בשוק, בכלכלה החדשה של סעודיה, כלכלה פרודוקטיבית, כלכלה יצרנית, ואני רוצה בעצם לאפשר לנשים האלה להגיע למקומות עבודה שבעבר היו חסומים בפניהם, הדבר הראשון שאני צריך לחשוב עליו זה נגישות למקום העבודה, במיוחד במדינה שאין בתחבורה ציבורית, ולכן בעצם נפתח בפניהם הצוהר הזה לנהיגה. אבל צריך גם לזכור שיש פה גם עניין של פופולריות. הציבור הסעודי ברובו היה מוכן למהלך הזה, העובדה שנשים לא יכלו לנהוג, הטיל עומס רב על בני המשפחה, כי רובם לא יכלו לממן את הנהג הפרטי. מעבר לעניין של כלי הרכב, מה עוד את רואה עכשיו בשטח שקורה מבחינת זכויות הנשים? קודם כל, המטרה שעדיין לא הושגה, ואנחנו מקווים מאוד שהיא תושג בטווח זמן הקצר, זה לפסול לחלוטין את משטר הפוטרופסות, אותו משטר שבעצם דורש מהאישה לקבל אישור לכל מהלך שהיא עושה בחייה מגבר שהוא קרוב משפחה מדרגה ראשונה. אבל יחד עם זאת יש הרבה מאוד שינויים שאנחנו רואים בזמן האחרון, ממש מהימים האחרונים. למשל, מועצת השורה, אותה מועצה מייעצת למלך, אישרה הצעת חוק נגד הטרדה מינית, כשהטרדה מינית היא לא רק פיזית, היא גם מילולית והיא גם נוגעת להטרדות ברשת, דבר שאנשים הסעודיות מאוד סובלות ממנו, חלקן נתונות לסחיטה מצד כל מיני גורמים שבעצם מאיימים עליהם שיחשפו סיפורים היום ונוראים. תגידי, וכל זה הולך חלק, כי אנחנו רואים את התמונות המאוד מחויכות האלה של נשים מוחזות ברישיונות נהיגה, כאילו הכל ממש הולך חלק כמו שהוא תכנן מוחמד בן סלמן. יש מחאה? מישהו מוחה על זה? צריך להסביר שחלק מהרפורמות שהוא מוביל בעצם מועילות למשפחה הסעודית, גם אם הן נוגדות את המוסר הדתי והחברתי. כשאתה למשל אפשרת לנצאת לנהוג, אתה הקלת על העול שנשא גבר, בעיקר הגבר המפרנס. אבל יש דברים שהם מאוד דייתיים. למשל, כשאישה יוצאת לעבוד והיא מכניסה עוד כסף בעצם למשפחה, היא נחשפת גם לתכנים שבסוף מתרגמים, למשל, למספרים מאוד גבוהים של גירושים. אז יש ביקורת, ויש ביקורת בעיקר מצד גורמים דתיים, אבל מצד שני יש גם ציבור רחב שתומך במהלכים האלה, שחושב שזה משהו שנדרש כבר מזמן, ובעצם מחכה לשלבים הבאים.
מה הרפורמה הבאה הכי דרמטית שאנחנו צופים אחרי העניין של הנהיגה? תראה, עוד פעם, האפוטרופסות זה הדבר החשוב ביותר, הן ממקדות את עיקר העיסוק שלהן בזה, אבל אני חושבת שכל מה שקשור לעניין הגירושים, לאחרונה ראינו שבעצם מותר לנשים לקבל אפוטרופסות על הילדים שלהם, מה שלא היה עד עכשיו, זה צעד מאוד מאוד חשוב. אני חושבת שהזכות של אישה על גופה זה משהו שהן מחכות לו לא מעט, ויש עוד שורה ארוכה של דברים קטנים שאפשר לעשות, למשל רק עכשיו מוטל חוק שמאפשר לגבר להכריח את אשתו לחזור הבית אחרי שהיא ברחה מהבית. העובדה שהחוק הזה בוטל מראה בעצם שיש חשיבה בדבר הזכויות של האישה, בדבר הרצון שלה, בדבר האופן שבו היא רואה את הזוגיות. יש עוד הרבה מאוד עבודה, אבל אנחנו שמחים על מה שקרה עד עכשיו. דוקטור מיכל יערי, מומחית לסעודיה, אוניברסיטת תל אביב, אוניברסיטה הפתוחה. תודה רבה. בשמחה. 24 שנים לאחר שמשטר האפרטהייד בוטל, בדרום אפריקה עולה בימים אלה הצעת חקיקה חדשה שקוראת להפקיע אדמות מתושבים לבנים ולעשות חלוקה מחדש כדי לפצות את השחורים. אז מדוע נזכרו דווקא עכשיו? מי עומד מאחורי המהלך הזה? איתנו בעניין הזה, אריק בחר, שלום. אריק בחר, אתה לשעבר, כתב של סוכנות רויטרס בדרום אפריקה. למה עכשיו? למה עכשיו? משום ששני דברים. שנה הבאה יש בחירות כלליות, והפוליטיקאים נסים כל אחד לנצח את השני בקיצוניות של ההתבטאויות והבטחות הבחירות. ורק לאחרונה התחלף שם נשיא שגרם להרבה נזק. כלכלי, במשך 9 שנים, בעיקר בשחיתויות ופרשיות רבות של שחיתויות, ולכן היום יש צורך לחפש מאיפה להכניס הכנסות חדשות ולמשוך בוחרים חדשים לקלפיות עוד מעט. וכשאתה מסתכל שאתה קורא את החקיקה הזאת ואתה משווה אותה למה שקורה במציאות, מה באמת קורה במציאות מאז נפילת משטר האפרטהייד? עד כמה באמת נכסים שהיו בידי לבנים ורק בידי לבנים כבר אינם מוחזקים שם, או עד כמה מעוזים נותרו בידי הלבנים בדרום אפריקה, לעומת מה שרצו שיקרה אחרי שנפל המשטר? אוקיי, זה שונה ממחוז למחוז. דרום אפריקה ההיסטורית של האפרטהייד הייתה מורכבת מארבע פרובינציות. בשתיים מהם, כיום, יש כבר רוב שחור בבעלות על אדמה. באיסטרן קייפ ובאזור הלימפופו, שהיה פעם טרנסוואל. לכן יש תזוזות. במשהו כמו 15 או 20 שנה האחרונות, אם ראינו 86% מהבעלות על אדמות במדינה בידיים לבנות, אז זה ירד ל-73, שזה עדיין הרבה. אבל צריך לזכור שהממשלה שמדברת על הפקעת קרקעות, מחזיקה בידיה נתחים ניכרים מהאדמות המדינה שאותה יכולה לשחרר. לכן צריך להפריד גם בין האדמות החקלאיות, שמטרידות מאוד החקלאי הקטן השחור, לבין אדמות מדינה שרבים דורשים שישמשו למגורים, לבניית מגורים נאותים לאכולות. מי המפלגה שעומדת עכשיו מאחורי המהלך של חלוקה מחדש של קרקעות? אוקיי, זה התחיל, מי שמושך לכיוון הזה כבר מספר שנים זה ה-EFF, ה-Economic Freedom Fighters, זה מפלגה מרקסיסטית קיצונית, מונהגת בידי יוליוס מלמה, שפרש מה-ANC, השלטת לפני שנים, והקים את אותה המפלגה מרקסיסטית, והוא כל הזמן מזנב ב-ANC, מבחינת זכויות השחורים, הוא אפילו מתבטא בחופשיות על הצורך להרוג חקלאים לבנים, לגרש אותם מחוותיהם וכולי. לכן היום, כאשר הנשיא סיריל רמפוזה צריך להתחרות באיש הזה ולדאוג שהוא לא יגנוב לו יותר מדי קולות, צריך לקדם חקיקה. הוא חייב לקדם חקיקה, זה עדיין לא הגיע לשלב חקיקה, צריך לזכור, כדי לשנות את החוקה בדרום אפריקה, החוקה ש... נוסדה ב-94, יש צורך בשני שליש, רוב של שני שליש בפרלמנט, הוא יצטרך לעשות קואליציה מישהו כדי לקבל את הרוב הזה. אתה יודע מה, בואו באמת נראה את הקולות שתומכים בקידום של החקיקה הזאת, שתשנה מחדש את הבעלות על הקרקעות, הנה. There is a historic duty for white people to realize that nobody punished them for apartheid, for colonization. No one is even calling for punishment. People are calling for equality. We're not trying to create a black continent. We're trying to create a human continent. We're trying to create a human society. עד כמה אפשר להאמין להתבטאות הזאת, להצהרות? זה הברי האדום הזה, זה הסימן העיקר של אותה מפלגה. שמה, קשה לדעת, אבל אני לא רואה את הנשיא, את סיריל רמפוזה, שהוא איש רציני ביותר, מנהיג איגודים מקצועיים בעברו, ש... ראה מה קרה בזימבאווה כאשר עשו דברים דומים מהסוג הזה ללא תכנון מראש והביא לקריסה כלכלית שם. אני לא רואה אותו מאפשר את המהלך. אגב, הוא חושש מביקורת בינלאומית? אפרופו ביקורת בינלאומית על אפרטהייד או על משטר אפרטהייד? בהחלט חושש, אבל בית, המשקיעים הזרים כבר מצביעים ברגליהם. שוק הדיור בקייפטאון למשל קופא על שמרה כבר כשנה בערך, בעיקר זה התחיל בנושא המים, מחסור המשבר המים שפגע בקייפטון, אבל הדבר הזה, הדיבורים על הלמת אדמות,
מאוד מפחידים את המשקיעים, אין כמעט מחירות, אין עסקאות שם. ולא רק את המשקיעים, גם את בעלי הקרקעות. הנה דוגמה למי שמחזיקים קרקע וחוששים מאוד מהחקיקה הזאת, הנה. We need to find the right solutions. Land needs to move. It needs to become more fairly divided in our country. But essentially, we need to do that without bringing our economy under further stress and without losing more jobs. אז אם הכל תלוי בבחירות, וזה הכל מהלכים פוליטיים, למה עוד אפשר או עלולים לצפות שיקרה שם בדרום אפריקה על רקע מתיחות בין לבנים לשחורים לקראת הבחירות? אבט, בעת האחרונה יש הרבה התפרציות של אלימות עם די הרבה הרוגים במספר נקודות בדרום אפריקה על הרקע הזה. עכשיו, לא בהכרח שחורים שדורשים אדמות לאיבוד חקלאיות, אלא פשוט דורשים פתרון דיור. יש שם, דרום אפריקה היום בערך 55 מיליון תושבים, יש מיליונים שאין להם מגורים נאותים. אתה רואה שכונות ענקיות של שחורים שהם פחונים בעצם, בצמוד לאזורי פאר של וילות שלא יתוארו די סמוכות. כל פעם שיש שריפה באחת מאותן חושות, כיוון בגלל הצפיפות, מאות בתים עולים באש, אנשים נותרים בשדות חשופים שם בחורף, ולכן זו בעיה. צריך לזכור, אותה גברת לבנה, כשהלבנים הגיעו לדרום אפריקה ב-1652, הם מצאו אדמה פתולית לא מיושבת, חילקו אותה בנדיבות, חידת ה... משק הסטנדרטית באותם זמנים הייתה 27,000 דונם. זכור, קיבוץ גדול בישראל זה 3,000. אתה מבין, אז כמובן שעשו פרצלציות מאז, אבל עדיין יש משקים של 100-200,000 דונם בידיים של משפחה אחת לבנה. אפשר לומר, 24 שנים אחרי נפילת האפרטהייד, שהם יכולים הם להודות בטעויות שעשו? אני מניח שכן, הם יודו בעיקר בניהול לקוי. הם היו בסדר, זאת אומרת, תמיד מפתיע אותי מחדש שהאדם השחור בסבלנות, במתינות ובאורך הרוח שלו. מקומות מקבילים בתרבויות אחרות לא היו מחכים 24 שנים כדי להגיע עד הלום. אבל בהחלט הם עושו טעויות, יכלו לקדם את זה יותר, ותשע השנים האחרונות של הנשיא ג'ייקוב זומה היו קטסטרופה עבור דרום אפריקה. היא הייתה יכולה להיות בנקודה הרבה יותר מתקדמת היום, אלמלא השלטון שלו. אריק בחר לשעבר כתב סוכנות רויטרס בדרום אפריקה. מעניין מאוד, תודה. בקהיר מת אחמד סעיד, איש התעמולה המצרית והמייסד של רדיו סאוט אל ערב, והוא בן 92. קולו של סעיד היה מזוהה עם הנקסה, תבוסת הכוחות הערביים במלחמת ששת הימים, כמי שצייר תמונה כוזבת של מהלך הקרבו במלחמה ההיא. היום, יום הנקסה, מת סעיד. שלום לחבר הכנסת זוהר בעלול. כמה סמלי שהוא נפטר היום. כן, נכון. תכף נדבר על זה, על הנקסה, איש מפלגת העבודה, ונזכיר, איש תקשורת, איש כל ישראל שנים ארוכות, איש רדיו שמס, מי שמסתכל על התקשורת שנים ארוכות ועוקב גם אחרי מה שקורה שם היום. אולי אתה יודע מה ברשותך, זוהר, בוא נזכר באחמד סעיד, תמונות שלו, וידאו שלו מהשנים האחרונות, הנה. القيمة الرئيسية للخمسينات والستينيات والعبد الناصر انه اعطى المنطقة العربية ايحاء بالامل بانها قادرة على ان تحقق معجزات وحققتها بالفعل זוהר, לא רק המצרים, הערבים כולם זוכרים את האיש הזה כמי שבימים ההם של התבוסה, של הנקסה של הערבים, ניסה, הקריא ממש דף מסרים שכלל דיווחים על עשרות מטוסים של חיל האוויר הישראלי שהושמדו, על ציוד של הישראלים, על חיילים הרוגים רבים בקרב צהל, דבר שלא היה ולא נברא באותה מלחמה. מה הוא ייצג אז שהיה כל כך דרמטי מבחינתם של הערבים באותם ימים? איראן, אפשר לכנות אותו אבי האינדוקטרינציה הערבית. הוא בעצם שטף את המוח לאנשים בהיכן שהם בעולם הפן ערבי. ובעיקר אפילו גם על האזרחים הפלסטינים הערבים בתוך מדינת ישראל, כאשר הוא טבע את השקרים בהרבה טיעונים, בהרבה רטוריקה דרמטית, בהרבה אמינות מעושה ומלאכותית, והוא עשה בעצם הבנייה למציאות שלא הייתה קיימת. אחמד סעיד היה אומן. את אחמד סעיד הייתי מכנה קולטום של העולם הערבי, כי אנשים התמכרו לדברי הפרשנות שלו בצורה מהפנטת. והאיש הבדייתי הזה בעצם היה רטוריקן מדרגה ראשונה, והצליח לא רק לייצר דף מסרים באופן רגיל, אתה רואה אותו בערוב ימיו עכשיו, אבל אז הוא היה יוקד, עדיין איש כוחו במותניו, והאיש הזה היה אפילו סמי אינטלקטואל שהצליח לעבוד על העולם הערבי בבדיה,
ובעולם הווירטואלי שהוא טבע. האם אתה מסכים לכך שהאיש הזה הוא אולי אבי הפייק ניוז בעולם הערבי, אז לפני יותר מחמישה עשורים? לא ספק. ברגע שאני מכנה אותו אבי האינדוקטרינציה הערבית, אז הוא בעצם הקדים את דור הפייק ניוז שעליו אנחנו מרבים לדבר בתקופה האחרונה. באמת אחמד סעיד היה איש מהפנט, מעניין, איש שאנשים לא ראו את דמותו, הדמות האלמותית שבקעה דווקא דרך קולו ולא דרך הטלוויזיה, למרות שבמצרים באותן שנים הייתה טלוויזיה, בישראל לא הייתה טלוויזיה באותה תקופה. אז היו הדיווחים שלו, ואז לאט לאט הערבים הבינו שהמציאות שונה מדף המסרים שהוא מקריא. איזה מחיר שילמו המצרים? אנוש, מחיר אנוש, רן, זה היה מחיר בלתי נתפס, מכיוון שהעולם הערבי חי באותה תקופה, באותה קונחייה, שאת מכמניה בעצם יצר, כמו שאמרנו, כפי שאמרנו, אחמד סעיד, והעולם הערבי בעצם היה צריך תקופת התאוששות ארוכה, ונדמה לי שהעולם הערבי לא צריך להתאושש מן העניין הזה. אתה תופתע, אני אעשה הקבלה עכשיו. אתה זוכר את סחף במלחמת עיראק? כלומר, בערך הייתי אומר כמה זה 70, 20, 23 שנים אחרי אנקסה, קם לתחייה איש שניסה להידמות לאותו אחמד סעיד האלמותי, למרות שאחמד סעיד נפטר רק היום. הסחף בעצם בנה אותה בדיה, והעולם הערבי אכל את אותה בדיה פעם אחר פעם, גם בחלוף 23-24 שנים מאוחר יותר. זו, אנחנו חיים היום במציאות תקשורתית שונה לחלוטין. מציאות שבה דף מסרים כזה, כשמנסים להוציא אותו לעולם הערבי, זה כבר לא עובד ככה. לא, זה כבר... הטלוויזיה המצרית היא לא הבלעדית, היא לא מביאה את השידורים הבלעדיים לגבי המציאות. היום יש אלג'זירה, אל-ערבייה. איך אתה מסתכל, כשאתה מנסה להשוות את העולם הערבי אז והיום, לניסיונות לשדר מציאות שהיא לא קיימת במציאות? א', גם כיום אני, יש לי דברי ביקורת, יש לי גיליון אישום לא קל, גם כלפי אותן תחנות שמייצרות לכאורה את האמינות בשידורים שלהם. למשל אל-ג'זירה, אל-ג'זירה הרי הושמע לפני תקופה בכך שהיא שירתה איזושהי אג'נדה קולוניאליסטית במרחב הערבי. ולכן גם היא לא זכתה בהמשך הדרך לאותה אמינות, כמעט לאותה דרגת צפייה, כמעט אבסולוטית בעולם הערבי. ולכן נדמה לי שהעולם הערבי, בתוך הכאוס, בתוך האפוקליפסה שלו, ואנחנו חווינו את זה מאז 2010 עד היום, כנראה שהוא לא התמיע ולא הפנים את הצורך בתקשורת אמיתית. מותו של האיש הזה, של אחמד סעיד, ומה שהוא ייצג, איך הוא מכונה באלג'זירה, הקריין של הנקסה. מה זה עושה לערבים היום כשאומרים להם נקסה? לא הפלסטינים, העולם הערבי. תשמע, נקסה לעולם הערבי זו הייתה מכה באמת שהעולם הערבי טרם התאושש ממנה, כי הפלסטינים עדיין מדשדשים, הפלסטינים שרצו את מדינתם ליד מדינת ישראל, הרי יקבלו בסופו של דבר, גם אם יחתם איזשהו הסכם, יקבלו מדינה קלושה. הירדנים... והמצרים, לדעתי, באמצעות כל המהפכים, בעיקר המצרים, שעברו מאז 2010 ועד היום, זה השירים של הדברים האלה שייכים לאותה תקופה אנושה. ולכן העולם הערבי ממשיך לשלם את המחיר הזה, לדעתי, בתוך היסטוריה. אתה יודע, יש טראומה ויש פוסט-טראומה. ולכן העולם הערבי חי בפוסט-טראומה לא מעט שנים. ולכן אולי זה כל כך סמלי, שהאיש הזה שייצג את הנקסה בשיום שלו, מת דווקא ביום הנקסה. עזר בעלול, מפלגת העבודה, איש תקשורת, תודה רבה לך. עד כאן העולם הערב להערב, העולם היום להערב. העולם היום מחכה לכם בכל זמן שתרצו, בערוץ של כאן חדשות, ביוטיוב וגם באתר וביישומון של כאן. לעדכונים שוטפים עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. ב8 חדשות הערב עם גאולה אבן שר. מואב ורדי יהיה כאן מחר ב7. עד אז, ערב טוב, להתראות.